ביד ימין שלי אני מחזיק את האזוב, וביד שמאל את האורגנו. האזוב הוא צמח בר ארץ ישראלי, שמאוד נהוג להשתמש בו בתערובת הזעתר, והאורגנו הוא צמח שמגיע מאירופה. אנחנו מכירים אותו בעיקר מהפיצה, וגם יש לא מעט אנשים שמשתמשים בשמן האתרי שלו כאנטיביוטיקה טבעית וגם כנוגד פטריות. אז למעשה שני הצמחים האלו דומים מאוד מבחינת הרכב החומרים הפעילים שלהם, אבל יש להם ביניהם שינויים. דבר ראשון, לאזוב הרבה יותר קל לגדול בארץ. אז הרבה פעמים לאורגנו יכול להיות מאוד קשה, הוא צמח הרבה יותר עדין שמותאם לתנאים הרבה יותר אירופאים. האזוב הוא צמח שיש לו השפעה גם על מערכת הנשימה וגם על מערכת העיכול, והאורגנו יש לו השפעה שיותר מתאימה למערכת העיכול ופחות לנשימה. אנחנו יכולים להשתמש בשניהם בחליטה למען הריפוי שלנו, וגם נהוג מאוד להשתמש בשמן האתרי. אני יותר אוהב להשתמש בשמן האתרי של האזוב מאשר של האורגנו, בגלל שהוא מקומי, בגלל שהוא ככה טוב לו פה יותר בארץ. הוא גם לא פחות חזק מאשר השמן של האורגנו. כשמשתמשים בשמן אתרי של אורגנו או של אזוב, חייבים ממש לדלל אותם, אף פעם לא להשתמש בהם כשמן אתרי נקי. הם שמנים מאוד מאוד חריפים וצורבים ואפילו יכולים לעשות ממש כוויות. אז זהו, קצת על אזוב, אורגנו, שימושים שלהם וההבדלים ביניהם.